במציאות של היום רוב האנשים מנסים לחפש את האושר ולא מבינים איפה הם ימצאו אותו. אני חקרתי על זה ומצאתי את זה. מדבר ש50% מרמת האושר שלנו מגיע מהגנים שלנו, מהגוף שלנו, 10% מגיע מרמת החיים שלנו, ו40% מגיע מהתודעה שלנו, מהמחשבה שלנו, והדברים שבעצם אנחנו עושים בפועל. קרה לאנשים שכל ערב התמקדו בשלושה דברים טובים שקרו להם במהלך היום, ובאמת ראו שלאורך הזמן רמת האושר שלהם עלתה בצורה משמעותית. כן, היה עוד מחקר לגבי רמת האושר, ורצו לבדוק אם מתרכזים בשלושה דברים טובים שהולכים לקרות מחר, האם באמת רמת האושר תעלה. במחקר מצאו שלאורך זמן רמת האושר באמת עולה, במידה ומסתכלים על שלושה דברים ספציפיים טובים שהולכים לקרות מחר. התפרסם מחקר על אדם שכל הזמן הבוס היה מגיע אליו בתלונות, בטענות, ובעצם נתנו לו את אותם כלים שממש נתתי לכם עכשיו, וראו איך לאורך זמן ההתמקדות שלו בפרטים טובים ובדברים כן טובים השפיעה עליו. עכשיו, אנחנו כבני אדם עסוקים בלנטרל בעיות, בלנטרל כל מיני דברים שמזיקים לנו, שאנחנו לא אוהבים. גם אם ייתנו לנו עכשיו מלא מחמאות, אנחנו פשוט נתעסק בביקורת הקטנה הזאת שמישהו כן נתן עם כל המחמאות האלה, וזה פשוט ישטוף את כולם. ולכן אני אומר, חשוב מאוד להתעסק כן בדברים הטובים, כך שלאורך זמן רמת האושר עולה בצורה מדהימה. שתיקחו את הכלים האלה ותיישמו אותם ביום-יום שלכם, ותרשמו לי בתגובות אם זה עבד לכם או לא.